היום לשחק וגם לחלום יום נפלא לדחוק ביחד נתחיל להיות קשוב ללב כי הלב בוהם כי הדם זורם אסור להירדם תח את העיניים כוף את האוזניים תתחבר ולא תרצה ללכת צה ללכת ועוד עצה לדרך תפתח בלבבך כי זהו הסוד תאהב את עצמך עצים לב איזה יום נפלא היום לשחק וגם לחלום יום נפלא לצחוק ביחד איזה יום נפלא היום איזה יום נפלא היום היי גילי היי השופט אמר שזה היה בחוץ, שהיה ברור שזה בפנים, זה היה כל כך לא פייר. מריה תמיד הייתה שקטה מאוד. היא הכי טובה במחבואים. איפה היא? חיפשנו במשך שעתיים. אוקיי, מריה, אנחנו מבטרים. ניצחת. היא כמעט אף פעם לא מדברת בשיעור. מי יודע את התשובה למספר 12? מריה? נכון. היא שקטה אפילו בליל כל הקדושים. או, פנטומימאית, תחפושת יצירתית. עכשיו כשאני חושב על זה, אני לא חושב שאי פעם שמעתי אותה מדברת. היי מרי, לאן היא הלכה? מריה מדברת חדשות מרישות תלמידים לייקווד מפיקה תוכנית חדשות בשידור חי המנוהלת על ידי תלמידים היא תשודר בכל יום שישי והשבוע תורנו להפיק אותה נתתי תפקיד לכל אחד מכם פרנסין, את תהיה במאית בסטר, אתה תגיש את התחזית מופי, תהיה אחראית על אמנות ותרבות והכתבת הראשית שלנו תהיה מריה אסון, עכשיו כולם ידעו שאני מגמגמת זה לא ביג דיל חוץ מזה, חשבתי שאת הולכת לקלינאי תקשורת כן, אבל זאת טלוויזיה בשידור חי טוב, אני חושבת שאת תהיי כתבת מדהימה מי יודע, אולי זאת תהיה תחילתה של קריירה נהדרת תטיילי בעולם, מיליוני מעריצים יצפו בך כאן מריה פאפס, מדווחת בשידור חי ממצרים מה אתה חושב על כך שגילו כאן פירמידה חדשה? זה באמת יהיה די מדהים אבל אם לא תרצי לעשות את זה אני מניחה שימצאו מישהו אחר כלומר, עשה את זה עכשיו אני רק צריכה למצוא דרך להחביא את הגמגום שלי אז נתחיל את התוכנית בתחזית מעונן חלקית עם סיכוי של 70% לפלישת חייזרים מריה תציג את ג'ורג' לחדשות הספורט רגע, איפה מריה? גברת פאפס מצטערת שהיא מאחרת עד על יסתה חימום קולי אז כמו שאמרתי, אחרי ג'ורג' מופי תדבר על אומנות ועל סיפור מהכתבת הראשית מה הכנת מריה? גברת פאפס מתכוונת לערוך רעיון אוקיי, עם מי? גברת פאפס חוקרת את האפשרויות הקיימות טוב, כדאי שתחליטי בקרוב, אין לנו הרבה זמן אוקיי, בואו נתאמן על הפתיחה הלו? כן, אני בטוחה שהיא תשמח לראיין אותך אדוני הנשיא מצטערת גם היא מעריצה מאוד גדולה שלך זה מוזר, לא שמעתי את הטלפון מצלצל ואתה חשבת שאני פרימדונה מה אני הולכת לעשות? אני לא יכולה לא לדבר לנצח אולי כדאי שתספרי לפרנסין את האמת היא פשוט תבקש ממר עכבר להחליף אותי ג'נה, הורדת את הזבל? כן אוקיי, לא עשיתי את זה עדיין אבל אני אעשה את זה אחרי ארוחת הערב מבטיחה וואו, אמא שלך טובה כן, היא יודעת איך לגרום לי לדבר היא פשוט נועצת בי את המבט הזה ואז אני מתחילה לדבר
אולי יש מישהו שאני יכולה לרעיין והוא יעשה בשבילי את הדיבורים. בסר, לאף אחד לא אכפת ממזג האוויר על פלוטו. ספרי את זה לתושבי פלוטו. היי מריה, מתרגשת לקראת התוכנית הראשונה? אז היום החזרה האחרונה שלנו, את מי החלטת לרעיין? מופי? למה את רוצה לרעיין את זה? את רוצה לרעיין אותי? איזה רעיון מבריק. אוקיי, תשאלי אותי כל דבר. הרעיון של מריה עם מופי, חזרה טייק ראשון. אני כאן עם... מופי קרוסווייר, יזמית, גורו של סטייל ויורשת של שושלת מנועי קרוסווייר. אוקיי, אני מזל תאומים, אוהבת בגדים, מוזיקת פופ, אופרה ו... לעזור לאנשים. מה? את לא חושבת שאני אוהבת לעזור לאנשים? דווקא כן. כלומר, אני יודעת שלפעמים אני יכולה להתאפס כאנוכית, אבל... אוקיי, את צודקת. לפעמים אני באמת אנוכית, אבל זה לא אומר שלא אכפת לי מאנשים. את חושבת שזה קל להיות כל כך חכמה, יפה, אלגנטית ופופולרית כמוני? יש אליי כל כך הרבה לחץ. לפעמים זה פשוט יותר ממה שאני יכולה לעשות. זאת תוכנית חדשות, לא תוכנית אירוח. מצטערת מריה, אבל תצטרכי למצוא מישהו אחר לרעיין. אני מרגישה שירדה לי אבן גדולה מהלב. וואו, את באמת טובה. נהדר. איפה אמצא מישהו שאוהב לדבר כמו מופי? בטח יש מישהו כזה פה. זו אופרת בובות במערכה אחת שמבוססת על דון קישוט של סרוונדס. אני מופיע איתה בחודש הבא במרכז הקהילתי, אתה חייב לבוא. לילה טוב דאגי, תאחל לי בהצלחה מחר. ועכשיו חדשות בספר לייקווד, עם בסר בקסר בתחזית, ג'ורג' לנגרן ווולי עם הספורט, מופי קרוסווייר על אומנות ותרבות, והכתבת הראשית מריה פאפס. מה לא בסדר איתה? היא לא יכולה לדבר. יש לה צברדע בגרון. לא, יש לה גימגום. היי, את מוכנה לקלוזאפ? דרך אגב, זה רעיון מעולה לרעיין את מר עכבר. עולים בעוד 10 דקות. כולם למקומות שלהם. ואנחנו משדרים בעוד 3, 2, 1. תחתוך לבאסטר. בוקר טוב חברי התלמידים, בני אנוש וצורות חיים חוצניות. בוא נראה מה קורה לכם בגלקסיה. היא בטח סתם לחוצה. לא, לא, זה לא רק לחץ. קשה לי. מה קשה לך מריה? מריה, חכי, היא מגמגמת. כך משפיל. כולם חושבים שמשהו לא בסדר איתי. למה אני לא יכולה לדבר איתם כמו שאני מדברת איתך? באמת קל יותר לדבר עם חיות. פעם עשיתי חזרות לקראת הצגת בית הספר בפני סרטן המחמד שלי, סרור. מצטערת שהרסתי את התוכנית. אני בטוחה שפרנסין תשמח להחליף אותי. או, אני לא כאן כדי להחליף אותך. אבל הגמגום. אני יודע. אבל יש לנו עוד כמה שבועות עד התוכנית הבאה, ואם ימולו קצת עזרה, אני בטוח שתעשי עבודה מצוינת. לכן בחרתי בך. עכשיו בואי ננסה שוב את הרעיון שלנו. אני חושב שתגלי שהסיפור שלי מעניין למדי. עכשיו תרגעי ותדברי לאט. קוראים לי מריה. גברת מורגן,
איך הרגשת כשנבחרת לאתלטית השנה? בוקר טוב, בלייקווד, ואלה הכותרות. מריה כובשת את אלווד בסערה. איפה היא? מחנה אמר לי שהיא תהיה כאן. אחרי מה שקרה בפעם הקודמת, מי האשים אותה שהיא לא באה? אני כאן. בטוחה שאת רוצה לעשות את זה? אוקיי, עולים לאוויר בעוד 3, 2, 1. בוקר טוב, בלייקווד. אני מריה פאפס, והיום אדווח על נושא חשוב לילדים ולמבוגרים, גמגום. דעו לכם שמפורסמים רבים היו מגמגמים. לואיס קרול, ווינסטון צ'רצ'יל, מרלין מונרו, והאורח הבא. תודה שהצטרפת אלינו, מר רחבר. אני שמח להיות כאן, מריה. אז, מתי התחלת לגמגם? ובכן, הכל התחיל כשהייתי בן 3. וכשקיבלתי את תפקיד קפטן קורקרן בהפקה של כיתה יוד של HMS פינאפור, ידעתי שהצלחתי. בבקשה, אני מריה פאפס, תודה ושלום. וסיימנו! עבודה טובה! כל זה היה מדהים! לא ידעתי שמרח בר גמגם! למה לא אמרת לנו שאת מגמגמת? כי לא רציתי להיות שונה מכל האחרים. אני מבינה. זה כמו שאני מרגישה אופנתי את היחידה בבית הספר. אז מתי מתחילים לתכנן את התוכנית הבאה? יש לי המון רעיונות. יש הרבה מאוד דרכים שונות ומעניינות לתקשר עם אנשים. פחיות בחוט, תופים. פעם אחת בסטר ואני ניסינו סמאפור. ויהירות מהבואש יסגן? אבל היו יותר מדי זבובים. מה זה הבואש יסגן? בואש! אבל אני חושב שדרך התקשורת האהובה עליי היא מכתבים. אימיילים זה נהדר, אבל במכתב אתה יכול לצייר ולהדביק דברים, ואז מעבירים אותו באופן אישי לאדם אחר. זה כמעט כמו לקבל מתנה. קול. ולכן אני חושב שמכתבים זה הכי טוב. לא, אני אעשה את זה בדרך שלי, בוא. הייתה לי הרגשה שזה לא יעבוד. גלויות מבינקי. איך מאייתים כדורגל? כף, דלת, וו, רש, גימל, למד. תודה. איפה החף? מה אתה כותב? אימייל לסבים שלי. בשבוע שעבר כל המשפחה שלי באה אלינו וסיפרתי לכולם על משחק הכדורגל הגדול, ואז עשיתי והוא עשה וזה היה גול! אני מרגיש כאילו אני שם. אבל הסבים שלי לא היו שם כי הם גרים רחוק מדי. אמא שלי אמרה שישלח להם אימייל, אבל זה לא עובד. בכל פעם שאני כותב את זה זה כאילו, ואז אני עושה והוא עושה וזה כזה וזה הכל כזה כן. אני רוצה שהסבים שלי באמת ירגישו שהם היו שם. איך אפשר לעשות את זה עם מילים בלבד? למה שלא תעשה גלויית וידאו? מה של וידאו? גלויית וידאו. שלחתי אותן כל הזמן כשטיילתי עם אבא שלי. תתקרב עוד קצת לתעלה. עוד קצת. עוד קצת. אוי, סליחה אבא. גלויית וידאו. רעיון מצוין ממש. אני שמח שחשבתי על זה. רק רגע אחד, משחק הכדורגל היה בשבוע שעבר. איך אצלם וידאו של משהו שקרה בשבוע שעבר? זה פשוט, תעשה מה שאני עושה, שחזור של האירועים.
שחזור של המ... מה? בכל פעם שאני רוצה לשמר אירועים חשובים בחיים שלי, אני עושה כמו בטלוויזיה. אני נותנת לשחקנים מקצועיים לשחזר את זה. חברים, זה חשוב! מה נעשה בקשר להתפרצות הכינים הנוראית הזאת? אני לא יודע. גם אני לא. כמו תמיד, זה תלוי רק בי. אל תדאגו, אני שולטת במצב. מתי אמרתי אני לא יודע? זה מה שאני צריך, הדרמה, ההתרגשות. אני מרגיש כאילו ממש הייתי שם. נתראה מחר במגרש, 8 בבוקר, בדיוק, לא לאחר. אף פעם לא אמרתי אני לא יודע, ואת הדבקת אותי בכינים. הוא אפילו יותר אמיתי ממני. אמא, אפשר לקחת את מצלמת הוידאו? אוקיי, אבל הפעם תזכור, זה לא פטיש. כן, זה לא פטיש, תודה. חשבתי על זה הרבה. אני רוצה לתת לסבים שלי את ההרגשה שהם באמת נמצאים שם. אז אלה התפקידים. תתכוננו לסצנה הראשונה. הם טובים מדי, ארתור. אתה צודק, בחיים לא ננצח. אוקיי, עכשיו ארתור מתחיל להתייפח כמו תינוק. מה? אני לא מתייפח, זה לא מה שקרה בכלל. אני אבכה. אוקיי, בסדר, אתה ארתור, בוא נתחיל. אוקיי, עכשיו אתה רואה אותי, תראה נדהם. זה אפשרי? בהחלט, זה בינקי. ניצלנו. זוזו בהילוך איתי. זה לא כיף. תראו נדהמים. אפשר ללכת עכשיו, אני רעב. יש רק עוד שוט אחד, השוט שבו אתם נושאים אותי על הידיים כמו גיבור. אני עייפה. אבל זה בשביל סבא וסבתא שלי. הגיע הזמן לארוחה, אני הולכת הביתה. קדימה כולם. אתה היחיד שעמד לצידי, ג'ורג'. כאות תודה, אתה תעזור לי בחלק הבא. קול. כל מה שאנחנו צריכים זה אגם, סירה ודג. אבל אין לי שום דבר ממה שאמרת. אל תדאג, אנחנו נוכל לעשות הכל באמצעות הקסם של גלויית הוידאו. אתה מתכוון לדג המזמר ההוא? כן, אתה יכול לשאול אותו. הבריכה שלי? בטח, כל עוד אני מקבלת קרדיט וחלק מהעוגיות או עוגת הפירות שתקבל מההורים שלך. מצאתי. מוכן? מוכן. אוקיי, כולם, תהיו בשקט. תודה שבאתם לראות את גלויית הוידאו הראשונה שלי. לא הייתי מצליח בלעדיכם. טוב, כנראה שהייתי מצליח. לא משנה, בכל מקרה, הנה זה בא. שלום, וברוכים הבאים לגלויית וידאו לסבא וסבתא שלי ממני, בינקי ברנס. היי סבא, היי סבתא. בשבוע שעבר, כפי שאתם זוכרים, התקיים משחק הכדורגל. הסיפור שלנו מתחיל כשהקבוצה שלנו מוצאת את עצמה במיעוט. הם יותר מדי טובים. אתה צודק. בחיים לא ננצח. אין טעם, אני אומר לך, כדאי שנוותר עכשיו. בחיים לא ננצח. בחיים לא. פעם פעם. רגע, מי זה? זה אפשרי? בהחלט, זה בינקי. ניצלנו. אוקיי חברים, בואו ננצח במשחק. עוד דקה לסיום. פעם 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 פעם. וככה הפקעתי את הגול. אחרי זה יצאתי לדוג דגים,
ובחיים לא תנחשו מה קרה. זמן לצאת לדוגדגים. עכשיו אני באגם. אוויר טוב. מקווה שאני אתפוס אחד. משהו מושך אותי, תפס לי אחד. הוא תפס אותי. או לא, הדג אוכל אותי. הצילו. וואו, תראו את זה. אני בתוך הבטן של הדג. היי, מגף. אבל איך אני אצא מכאן? אני יודע. קיצי קיצי קיציקו, קיצי קיציקו. זה מדגדג, מספיק בינקי. קדימה דג, או שאשתמש בשתי הידיים. אני יודע להפסיד בכבוד. אוקיי, אתה יכול ללכת. אני חופשי. אוקיי דג, השתבנו, אני אשחרר אותך. ביי בינקי, תודה רבה לך, אין עליך. ביי דג. זאת הגלויה שלי, תודה. שחררת את הדג? זה נהדר. האמת שאכלנו אותו, אבל זה נשמע טוב יותר ככה. מה דעתכם? זה ממש טוב. סואלן, את לא אמרת שזה מדהים, עדיין. לא באמת בלה אותך דג, נכון? לא, ברור שלא. אז המצאת את כל זה? כן. אבל חשבתי שאתה רוצה לספר לסבים שלך חדשות. כן. אתה לא חושב שהם רוצים לדעת מה באמת קרה לך? ניסיתי, אבל זה לא הצליח להיות מלהיב. אבל עכשיו אתה יכול. תעשה שהאימייל שלך יהיה כמו הסרט, זה יהיה גדול. סבא וסבתא היקרים, רציתי לספר לכם על כל הדברים שקרו לי לאחרונה, כמו למשל שהצלתי את משחק הכדורגל. בזמן שרצתי הרגשתי שהכל זז בהילוך איתי. כשהבקעתי את השער לא האמנתי, רציתי לצעוק גול! אולי זה שתפסתי את הדג זה לא באמת חלק מסרט אקשן, אבל זאת הייתה הרגשה. חשבתי שהדג הזה ימשוך אותי החוצה. עוד דבר שעשיתי השבוע הוא סרט מגניב שהכנתי בעזרת חברים שלי. הוא יגיע אליכם בדואר. אני מקווה שתאהבו אותו. באהבה, הנכד שלכם, בינקי פארנס.